דף צדיק תת עמוד ב', היום נראה ספק מעניין של רב מרדכי. רב מרדכי מסתפק מה קורה אם יש לי עמוד ברשות הרבים שהוא גבוה 10 רחב 4, כמובן דינו כרשות היחיד. מה קורה אם אני זורק חפץ על גביו, אני עומד ברשות הרבים וזורק חפץ שהוא נח על גביו. בעצם שימו לב, יש כאן פרדוקס מובנה. החפץ שאני זורק חייב לעלות למעלה מ10 כדי לנחות על ראש העמוד. ברגע שהוא עולה למעלה מ10 הוא עובר במקום פטור, כפי שאמרנו כמה וכמה פעמים, ששטח רשות הרבים מגיע עד 10 טפחים, למעלה מכך נחשב כמקום פטור. ואם כן, מה הדין? תוספות באמת קצת מתקשים, מה בדיוק מסתפק רב מרדכי? הרי בסופו של דבר אנחנו כבר שנינו מה קורה לגבי חפץ שעובר במקום פטור, ויותר מכך, אפילו אמרנו במשנה שאדם שנושא חפץ ברשות הרבים למעלה מ10 חייב, כי כך דרך מסע בני קהת. לכן תוספות אומרים כאן רב מרדכי מסתפק בזריקה שהיא שונה מלשאת את החפץ. כשאדם זורק זה גריע מילטה, זה פחות חשוב, זה פחות הגיוני שיהיה חייב מאשר שהוא נושא את החפץ על גבו למעלה ממקום פטור, על כתפו, סליחה. כדרכנו אנחנו רגילים לקחת מוסר השכל לדרכנו, לחיי היום יום, מעבודת השם מהגמרא. גם כאן ניתן לראות מוסר השכל, כל דבר שאתה עושה יותר ביישוב הדת, לדוגמה כשאתה נושא את החפץ, זה יותר הגיוני שתתחייב, אבל כשאתה זורק אותו, בזה מסתפק רב מרדכי. כי כל דבר שאתה עושה פחות ביישוב הדת, פחות אתה בודק קודם מה אתה עושה ומה ההשלכות של זה, תמיד זה יצא לך פחות מוצלח, פחות טוב, ולכן גריע מילטה, על כן הוא מסתפק. אפשר לקחת מפה באמת מוסר, כל דבר שאתה עושה, בין ברוחניות, בין בגשמיות, תתיישב בדעתך קודם, ואז תעשה את זה בצורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר יעילה, הרבה יותר אפקטיבית. אומרת הגמרא, ואנחנו מתחילים מדף צדיק תת עמוד א' למטה, ממש למטה, ראינו במשנה לגבי הבור שיש בו עומק, בעצם רשות היחיד זה לאו דווקא בית, רשות היחיד זה כל מקום שהוא שונה מרשות הרבים, לדוגמה סלע שהוא גבוה 10 ורחב 4, נחשב לרשות היחיד גם אם הוא באמצע רשות הרבים מכל צדדיו. כנ"ל גם בור, חידשה הגמרא שהבור גם עומקו וגם חולייתו, האפר שסביבו, ביחד מצטרפים ל10 טפחים. אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, באמת שנינו כך בברייתא. בור ברשות הרבים עמוקה 10 ורחבה 4, אין ממלאין ממנה בשבת, אלא אם כן עשו לה מחיצה גבוה 10 טפחים. אם לא עשו מחיצה, הבור עצמו רשות היחיד, אתה עומד ברשות הרבים, אל תמלא. אם עשו מחיצה ואתה עומד בתוך המחיצה, אז אתה גם כן בתוך רשות היחיד, ואז מותר לך למלות ולשתות כאוות נפשך. כל עוד ולא עשו מחיצה, ממשיכה הגמרא ואומרת, ואין שותים ממנה בשבת, זאת אומרת, אסור לך גם לעמוד ולהטות את ראשך פנימה ולשתות, על אף שראשך נמצא בתוך רשות היחיד, גם כן אסור, אלא אם כן הכניס לה ראשו ורובו. לא רק את ראשך, אלא את ראשך ורובך, כי אחרת אני חושש שתוציא את כוס המים ולא תשתה את זה ממש מעל חלל רשות היחיד, אלא תוציא את זה לרשות הרבים, וזה אסור. על כן אומרים, דווקא אם הכנסת את ראשך ורובך, וסיום הברייתא, שזה בעצם הדובדבן שבקצפת, בשביל זה הבאנו את הברייתא, ובור וחולייתה מצטרפים ל10. אם כן, אנו רואים גם בדברי הברייתא שבור, יחד עם עומק, לא רק עומקו, אלא גם החפירה, החול שסביבו, החול בעצם שהוצאת מתוכו ושמת סביבו כמעקה, גם כן מצטרף לגובה 10 טפחים כדי להיחשב רשות היחיד. בא מיני רב מרדכי מרבה, הנה הספק של רב מרדכי שבו פתחנו את השיעור. עמוד ברשות הרבים גבוה 10 ורחב 4, והגיע אדם וזרק ונח על גביו, מהו? מי אמרינן? צד אחד של הספק, הרי הכירה באיסור, הרי הנחה באיסור, הכרת ברשות הרבים, הנחת ברשות היחיד. למה זה נחשב רשות היחיד? כי זה גובה 10, רוחב 4, נקודה, זה רשות אחרת, אתה חייב, היה כאן הכירה והנחה באיסור. או דילמה, כיוון דה ממקום פטור כאתיה, לא, כפי שהסברנו זה חייב להיות ממקום פטור. יש כאן פרדוקס מובנה, כל פעם שאתה רוצה שחפץ ינוח על כזה רשות היחיד, זה חייב לעבור למעלה מגובה 10 טפחים ברשות היחיד, זה כבר לא נחשב רשות היחיד למעלה מגובה 10. ואם כן זה הגיע דרך מקום פטור, וכפי שאמרנו באמת התוספות מציינים מיד, גם ששאלנו את זה כבר במקום אחר, וגם את משנתנו על מסע בני קהת. אבל זה בכל אופן ספקו של רב מרדכי. אמר לינה לרבה, בעצם רב מרדכי שואל את זה את רבה, הוא עונה לו פשוט מאוד, מתניתיני, תסתכל במשנה ויהיה לך תשובה, זו משנה מפורשת ופשוטה. אתה ממשיך רב מרדכי שאלה לרב יוסף, אמר לינה לו גם כן, מתניתיני, זה כתוב במשנה, עיין במשנה שלמדנו בעמוד הקודם, ותקבל תשובה. אתה שאלה לאביי, אמר לי גם כן, מתניתינו. אמר לו, אמר להם רב מרדכי, מה פתאום, כלל לא הבנתם את שאלתי, אני יודע לאיזו משנה אתם מתכוונים, ועדיין, כולכו ברוקה דעדד התאפיתו, כולכם בעצם רוק אחד רוקקים, תשובה אחת אתם עונים, והיא תשובה לא רלוונטית. אמרו לי, ואת לא תסברת, אין במשנה ואת נן, כתוב מפורש במשנה שלנו לגבי, לדוגמה, סלע שעומד ברשות הרבים, שהוא רחב 4 וגובה 10, בעצם הספק שלך, וכתוב במפורש,
הנוטל מהם והנותן על גבן, חייב, הנותן משמע בכל אופציה שהיא, בכל דרך שהיא, לא משנה אם הוא הניח, זרק, גם כמו שאתה מסתפק, ועדיין כתוב במפורש שחייב, אם כן, מדוע אתה מסתפק? כתוב במשנה, במפורש, היא פושטת את הספק שלך, וברור שגם במקרה כזה חייבים. אמר לו, לא, עונה להם רב מרדכי, ממש לא, דילמה מתניתין במחת, אולי במשנה מדובר שהחפץ שהוא מניח הוא בעובי מחת, הוא יכול להיכנס בדיוק בגובה 10, הוא לא עבר ברשות הרבים כלל בגובה למעלה מ10 שהוא מקום פטור, אלא כל התעופה שלו, כל הטיסה שלו, הייתה בגובה 10 טפחים בדיוק, וכך המחת הזה התלבשה על גבי האבן הזה, על גבי הסלע, ואז אין לי כלל שאלה, אני מדבר על חפץ גדול יותר, שחייב לעבור במהלך הטיסה שלו למעלה מגובה 10 טפחים ברשות הרבים, ואז השאלה שלי זה הרי הגיע דרך מקום פטור. שואלת הגמרא, רגע, אין כזה דבר, מחת, כמה שהיא דקה, עדיין יש לה שיעור קטנטן, ואם הסלע הזה הוא גובה 10 טפחים, המחת שנחה על גביו, היא עברה למעלה מ10 טפחים. שואלת הגמרא, מחת נמי, אי אפשר דלא מדליה פורטה. עונה הגמרא פשוט מאוד דעית לימורשה, זאת אומרת, אפשר עדיין להסביר את דברי הגמרא באמת במחת, ומדובר בסלע כזה שיש לו את המידות הנדרשות כדי להפוך אותו לרשות הרבים, זאת אומרת, הוא רחב 400 וגובה 10 טפחים, אבל יש לו בליטה בתוך גובה 10 טפחים, נמוך מגובה 10 טפחים, והבליטה הזו גם כן נחשבת רשות היחיד, כי ברגע של הסלע יש את המידות הנדרשות לרשות היחיד, כולו הופך ליחידה אחת של רשות היחיד, וגם בגובה הנמוך יותר, אם יש בליטה קטנה, היא תפלה לסלע ונחשבת גם אי רשות היחיד. אם המחת דסה ונתקעה ונחתה באותה בליטה, כאן אני מחשיב את זה כרשות היחיד, ועל כן מה שכתוב במשנה באמת שחייבים, מדובר בכזה מקרה שאדם זרק מחת, היא נפלה, היא בעצם נחתה על אותו בליטה שיש ברשות הרבים, ורק בכזה מקרה חייב, אבל כשינוח חפץ על גביו עדיין תקף הספק שפתחתי בו, כך אומר רב מרדכי, האם אני מחייב כי תכלס היה כאן עקירה והנחה, או שבכל זאת זה עבר דרך מקום פטור ופטור. עונה הגמרא אינה מדרמיה בחריצה, מדובר שבראש הסלע יש חריץ קטנטן שהוא למטה מהעשרה, הוא גם כן נחשב כחורי רשות היחיד, תפל לרשות היחיד, ועל כן אם המחת הגיע לשם אני מחייב את הבן אדם, אבל עדיין זה לא עבר במקום פטור, מה שאין כן בשאלתי הוא כפי שאמרנו. אז המרדכי נשאר בספקו, באמת כותבים הראשונים במשנה כתוב כל כך בפירוט, כל כך מתוק וכל כך פשוט, שאדם שנותן שם סלע חייב, ואם כן באמת נופלת שאלתו של רב מרדכי שמעמיד את המשנה בצורה כל כך דחוקה, אבל עדיין בגמרא זה נשאר בשאלה. אמר רב מיישה שאלה נוספת, באי רבי יוחנן, כותל ברשות הרבים גבוה 10, שימו לב, יש לי כותל בגובה 10 טפחים ואינו רחב 4, אין לו את המידות הנדרשות להיות רשות היחיד, אין לו, מה אפשר לעשות? אבל הוא מוקף לכרמלית ועשה הוא רשות היחיד. יש כאן איזה מקום שנחשב ככרמלית, זאת אומרת זה לא נחשב כרשות האסורה, זה רק מדרבנן איזו בקעה או מקום כזה, ועכשיו על ידי הקפת, על ידי הקפת כותל הזו שבגובה 10 טפחים, זה בעצם נחשב מחית, הפכתי את אותה כרמלית לרשות היחיד. זאת אומרת, הכותל הזה הוא זה שזכה בכבוד להפוך את הכרמלית לרשות היחיד, אבל בכותל עצמו אין שיעור של רשות היחיד, הוא סך הכל גובה 10, ואני עמדתי ברשות הרבים וזרק ונח על גביו, זרקתי חפץ והוא נח על רוחב הכותל ששוב אין בו 4, אין בו 4, ואם כן אין בו שיעור רשות היחיד. מי אמרינן, כיוון דאינו רחב 4, אין לו 4 טפחים, אז מקום פטור והבן אדם יהיה פטור. או דילמה, כיוון דעשאו רשות היחיד, כיוון דמלי דמיה. אני מחשיב בעצם את כל ברגע משפת הכותל החיצונית, והלאה אני מחשיב כמקום מלא, כמקום שנחשב רשות היחיד, ואז גם אם הוא נח על רוחבו, על אף שאין שם 4, אין שם שיעור רשות היחיד, הבן אדם חייב, זה נחשב הכל כיחידה של רשות היחיד. אמר אולה בו ואפשוט לך, קל וחומר, אני אפשוט לך ואחייב, אבל לא מהסיבה שאמרת כמאן דמלי דמיה, אלא מסיבה אחרת. קל וחומר, לאחרים עושה מחיצה לעצמו לא כל שכן, לא ייתכן אם הכותל הזה הוא זה שזוכה בכבוד הזה להפוך את אותה כרמלית לרשות היחיד, ייתכן שהוא עצמו יישאר מבויש בצד ולא נחשיב אותו כרשות היחיד, לא ייתכן, ומכוח הקל וחומר הזה אני מחייב. התמרנה מימה הבריאה בראשי, אמר רב, וכן אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן. שימו לב, רבי יוחנן שקודם הסתפק, עכשיו מביא את דבריו של אולה. כותל ברשות הרבים גבוה 10 ואינו רחב 4, הוא מוקף לכרמלית ועשהו רשות היחיד. הזורק ונח על גביו חייב, בעצם אותו מקרה בדיוק, ומגיע רבי יוחנן ונותן את הסברה הזאת, לאחרים עושה מחיצה לעצמו לא כל שכן, ואם כן פשטנו שבאמת בכזה מקרה, אם הכותל הוא זה שהופך את הכרמלית לרשות היחיד, הזורק על גביו באמת יתחייב מדין קל וחומר. באי רבי יוחנן, שאלה נוספת, בור תשעה, בור תשעה כפי שראינו במשנה, דווקא בור 10 נחשב רשות היחיד, בור תשעה? לא, ועקר ממנה חוליה, יורד בן אדם לתוך הבור, עוקר חוליה נוספת בעובי טפח, זאת אומרת הופך כרגע באותו עקירה
את הבור לכזה שהוא רשות היחיד, ומוציא את החוליה הזו מחוץ לבור לרשות הרבים. עקר ממנה חוליה והשלימה לעשרה מהו. האם עקירת חפץ ועשיית מחיצה בעד הדד יקעתי מחייב או לא מחייב? זאת אומרת, כאן בעצם הוא עקר את החפץ, כשהוא עקר זה 9, לאחר העקירה זה 10 טפחים. בעצם בעקירה הזו הוא ייצר פה דבר חדש, ייצר פה רשות היחיד. בהנחה הוא ברור העביר את זה לרשות הרבים, אבל השאלה, האם העקירה הייתה פה עקירה אסורה או לא? ואם תמצא לומר, ממשיך רבי יוחנן ושואל, ואם תמצא לומר, כיוון דלא אב ומחיצה 10 מעיקרה, לא מחייב, לא היה כאן בעצם מראש מחיצה 10, אז זה לא נחשב שהוא עקר מרשות היחיד, רק לאחר עקירתו נברא פה, נולד פה דבר חדש שזה רשות היחיד והוא לא התחייב. ישאל אותך מה קורה לגבי אדם שממעט, מה קורה אם יש כאן בור 10, ונתן לתוכה חוליה ומייתה, בעצם הוא עקר מרשות הרבים, ושם בתוכו חוליה ומיעט אותה. בעצם כשהוא הכניס את החוליה לבור, היה כאן בור 10 טפחים שהוא רשות היחיד. אבל כשהוא הניח, כשהיה כאן הנחה, כבר לא היה כאן רשות היחיד, כבר היה כאן רק בור 9, שהוא איננו רשות היחיד. מה קורה בכזה מקרה? מה הוא? האם הנחת חפץ וסילוק מחיצה בעד העדה דקעתו מחייב או לא מחייב? תוספות מסבירים שהסיבה שרבי יוחנן שואל בצורה כזו של אם תמצא לומר, זה בעצם אותה שאלה. בשניהם השאלה היא שווה, מה קורה אם הפעולה קורית יחד, בעצם העקירה או ההנחה קורית יחד עם יצירת אותה רשות או עם ביטולה של אותה רשות. אבל תוספות מסבירים שבכל אופן ייתכן שבעקירה שהיא תחילת המלאכה, באמת אני נצטרך למלאכה יותר חשובה, מה שאין כן בהנחה שהיא סיום המלאכה. כך תוספות מסבירים, אבל העיקרון פה בשאלה הוא אחד. אומרת הגמרא, תפשוט למידידי, רבי יוחנן עצמו תפשוט מדבריו, דתנן, הזורק 4 אמות בכותל, אדם שזורק בעצם על קיר זקוף שעומד ברשות הרבים, למעלה מ10 טפחים, אם הוא זרק למעלה מ10 טפחים, וכבר נראה מה הסיטואציה בדיוק, כזורק באוויר, כי למעלה מ10 טפחים, כמו שאמרנו ברשות הרבים, זה נחשב כמקום פטור. למטה מ10 כזורק בארץ, זה כמו שהוא זרק ברשות הרבים, והזורק בארץ 400 חייב, הרי לא מדובר כאן בכותל שהוא רשות היחיד. הכותל עומד באמצעו של רשות הרבים, ודיניו כרשות הרבים, למעלה מ10 מקום פטור, למטה מ10 כזורק בארץ, הזורק בארץ 400, מתחייב. שואלת הגמרא, רגע, זורק בארץ 400 חייב, אבל כאן זה לא נח על שום מקום, זה אף על הכותל, ואם זה אף על הכותל, כנראה זה חזר, הרי זה לא יכול לעמוד על כותל זקוף, כנראה זה חזר והתגלגל חזרה אליו לכיוונו, ואם כן זה פחות מ400, והלא נח. ואמר רבי יוחנן, בדבלה שמנה שנינו, מדובר כאן שהוא זרק דבלה שמנה שנדבקה בכותל, ואם כן זה נחשב כזורק 400, אם זה למעלה מ10 באמת מקום פטור, אבל למטה מ10 כזורק בארץ, הוא מתחייב. ועמה היא שואלת הגמרא, הכממעט מ400, הרי אם אתה מחשיב את הדבלה ככותל עצמו, אז שוב, בעצם קורה פה מה שהיה בבור, ברגע שזרקת את הדבלה, בעצם רש"י מדגיש, מדובר כאן גם בבן אדם שעומד ב400 מצומצמות לכותל, זאת אומרת בדיוק במרחק ה400, כשהבן אדם זרק את הדבלה והיא נדבקה לכותל, באותה שנייה שהיא נדבקה לכותל ואתה מחשיב אותה ככותל, כך מבינה הגמרא עכשיו, בעצם המרחק ביני לדבלה, שהיא בעצם כרגע הכותל, התמעט, זה כבר פחות מ400, ואם כן מדוע אני חייב? אם כן אני רואה מכאן שברגע שאני גם עושה את המלאכה וגם מתבצע האיסור ביחד, על אף שמצטמצם הפער עדיין אני חייב. אם כן יש לנו אפשר לפשוט את דברי רבי יוחנן, גם כאן בבור אתה תתחייב, נכון שזה קורה ביחד, אתה סותם את הבור ובכך מבטל אותו מרשות היחיד, או במקרה הראשון שאתה בעצם עוקר ובכך עושה אותו רשות היחיד, אתה תתחייב על כך. עונה הגמרא, פשוט מאוד, מה פתאום? איך אתה משווה? איפה יש לך השוואה בין הדבלה שנדבקה לקיר לבין החוליה בבור? אתה לא מבטל לי, בן אדם שזורק את הדבלה לא מתכוון לבטל אותה לקיר. כרגע היא שמה, ועל כן היא לא באמת ממעטת את המרחק בינה או בין הכותל, כפי שניסית לומר קודם שהיא חלק מהכותל אליי, ועל כן נותר כאן 400 ואני מחייב. אבל אחה מבטל לי, אדם במקרה השני לדוגמה, שהוא שם את החוליה בתוך הבור, הוא מתכוון להשאיר אותה שם, שהוא מתכוון להשאיר אותה שם, בעצם הוא ביטל את הרשות, וזה קרה ביחד עם ההנחה. וכאן באמת שייך עדיין הספק של רבי יוחנן שנשאר בספק. באי רבה, מה קורה אם אדם זורק דף ונח על גבי יתדות מהו? בעצם שאלה שנראית דומה. אדם לוקח דף, זה בעצם משטח עץ, זורק אותו על גבי יתדות. היתדות עומדות בגובה 10 טפחים ברשות הרבים. הם לא רשות היחיד מהסיבה הפשוטה שאין להם רוחב 4 טפחים. לקח הבן אדם לוח עץ שיש בו 4 טפחים, זורק אותו מרשות הרבים על גבי היתדות. ברגע, שימו לב, כל העמוד פה זה אותו רעיון, שאלות מתוקות כאלה. באותו רגע שהדף עץ הזה נח על גבי היתדות, הוא הפך למשטח שנקרא רשות היחיד. השאלה אם זה קורה ביחד, כפי שאמרנו קודם, או לא, זרק דף ונח על גבי היתדות. מהו? שואלת הגמרא, מה היא כמי בא אליה? השנייה רבי יוחנן שאלת השאלה הזאת לגבי בור.
הנחת חפץ ועשיית מחיצה בעד הדד יקעתו, האם מתחייבים או לא? היינו דרבי יוחנן, עכשיו רבי יוחנן שאל את זה. עונה הגמרא לו, יש כאן עומק, שים לב. כי גם בא אלי לרבה לא כשהוא זורק דף על היתדות, זה באמת שאלתו של רבי יוחנן. פה אני שואל מעבר, כגון דזרק דף וחפץ על גביו, אני זורק דף לוח עץ ומעליו כבר יש חפץ, מהי? פה יש שאלה יפה. ייתכן באמת שרבי יוחנן אומר שלא עזוב, לא מתחייבים בכזה מקרה שזה מגיע ביחד, אבל עדיין בשאלתו של רבה יש מקום להסתפק כיוון שיש חפץ על גביו. האם כיוון דבעד הדדי קעתי, הדף הזה ועליו החפץ, כהנחת חפץ ועשיית מחיצה דמי, ובוא נאמר ונפשוט שבאמת זה לא נחשב ולא מתחייבים, או דילמה, גם אם נאמר שלא מתחייבים על כזה דבר, זאת אומרת, אם הייתי זורק רק את הדף לא הייתי מתחייב, כאן אני כן חייב, מדוע? כיוון דלא אפשר דלא מיד לפורטה ועד ארנייך, לא ייתכן שהדף, הלוח עץ והחפץ שעל גביו יגיעו באותה מאיית השנייה וינוחו על גבי היתדות. חייב להיות שיהיה כאן איזו קפיצה קטנטנה של החפץ שיתרומה מעל גבי הדף ואז ינוח, ואם כן, הדף נח. עזוב, בוא נאמר שאת זה אני באמת לא מחשב לאיסור כספי כושר רבי יוחנן, אבל לאחר שהדף נח, היה איזו תזוזה של אלפית המילימטר שאותו חפץ יתרומם ואז נח, ועל כך אני אחייב. עוד דילמה, כיוון דלא אפשר דלא מיד לפורטה אותו חפץ מעל הדף ועד ארנייך, כעשיית מחיצה והנחת חפץ דמי, ואז באמת הוא יתחייב. זו שאלתו של רבה. בעצם יש כאן שאלת המשך לדין של רבי יוחנן, מסיים את הגמרא ואומרת תיקו, באמת שאלתו של רבה נשארה, וגם בזה אין לנו הכריע, לא בספקו של רבי יוחנן, לא בספקו של רבי מרדכי שראינו לעיל, וגם לא בספקו של רבה. מכל העמוד הזה נותר לנו ספקו של רבי יוחנן שענה עליו אולה, מה קורה אם אתה זורק חפץ על גבי קיר שאין בו 10 טפחים, שיש בו 10 טפחים ואין בו 4 טפחים, אבל הוא בעצם מקיף כרמלית שבו פשטנו מקל וחומר שאם לאחרים הוא עושה מחיצה ומחשיב אותם כרשות היחיד, הוא בעצמו ברור נחשב רשות היחיד. בהצלחה רבה ולהתראות מחר בעזרת השם יתברך.